שנה מוחלים לו על שליש מעוונותיו. מביא לזה משל מהמדרש. המדרש אומר, היו איזה בני מדינה שהם לא היו משלמים מיסים למלך. כל פעם מקבלים את המכתב של המיסים, מקפלים את זה, זורקים את זה בזבל. עד שפעם אחת המלך בא, אמר, תגידו, מה זה? אלה לא משלמים מיסים? אמרו להם, כולם עשו יד אחת, כבר כמה שנים הם לא משלמים מיסים. מה זה, ככה? תודיעו להם, אני בא עם כל הצבא שלי לשם, אני אראה להם מה זה. מה זה לא לשלם מיסים? טוב, אסף את הצבא שלו, התחיל להתקדם לכיוון העיר. אלה שאמרו ככה, אמרו, אוי ואבוי, אם הוא יבוא לפה, אוי ואבוי מה שיהיה. אז לקחו משלחת של אנשים זקנים, מכובדים, שלחו אותם לפני המלך. אמרו, אדוני המלך, אנחנו עשינו טעות גדולה. אנחנו מצערים, מבקשים ממך סליחה, תמחה לנו, לא יכולים לעמוד בזה. זה כל כך הרבה כסף, אנחנו לא צריכים לשלם את זה. תמחה לנו ואנחנו נפתח דף חדש, זהו, אנחנו נשלם את המיסים בזמן. אמר להם, טוב, לכבודכם, אני מוחל לכם שליש. אבל שני שליש, תכינו. אם לא, אוי ואבוי מה שיהיה אם אני אגיע. הם חזרו, מה המלך אמר? הוא מוחל שליש. איך נשלם שני שליש? זה המון. מה נעשה? הוא התקרב, התקרב, לקחו כמה אנשים, נכבדי הקהל, אמרו, לכו תבקשו ממנו. עוד פעם באו בפני המלך, אדוני המלך, תסלח לנו, אנחנו מבקשים סליחה. נכון, מחלת לנו שליש, אבל גם השני שליש, אי אפשר, זה המון כסף. תמחה לנו, אנחנו נפתח דף חדש. אמר, טוב, לכבודכם אני מוחל עוד שליש, אבל מה, השליש האחרון, אל תדברו איתי יותר. אני בא, אני רוצה שהכסף יהיה מוכן. טוב. הוא הגיע לשערי העיר, כל האנשים, נשים, וטף, הזקנים, כולם יצאו לכבודו. יחי אדוננו, מורנו ומלכנו, התחילו לשיר לו, לרקוד לפניו, וזה רואה את כולם, זקנים, ילדים קטנים, נשים בהיריון, זקנים עם מקלות, רוקדים, ככה, מה זה, רחמנות עליהם אלה, מה אני אעשה איתם? אמר, טוב, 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 אני מוחה לכם, אבל מה? תקבלו עליכם, מכאן ולהבא, אתם משלמים בזמן. אמרו לו, אנחנו, איך שמגיע המכתב הראשון, משלמים את הכל. אדוני המלך, מה שתגיד לנו, אנחנו מקבלים עלינו. אמרו, בסדר, יאללה, אני מוחה לכם. אומר הטור, אותו דבר, עם ישראל, מגיע ראש השנה, הקדוש ברוך הוא בא לדון את העולם. אז באים הצדיקים, אנשי מעשה, מתענים בראש השנה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מוחה לכם שליש. אחר כך מגיע עשרת ימי תשובה. כולם מבינים, עשרת ימי תשובה. זה לא צחוק, זה תלויים ועומדים, אין פה צחוק, זה ימים של סכנה. אז אנשים מקבלים עליהם תשובה, עושים מעשים טובים, עושים צדקות, עושים חסדים, וזה אדם משווה. מגיע יום הכיפורים, מי נשאר בבית? לך לבתי כנסת, תראה מה קורה בשעת נעילה. כל האנשים, אין הורא עלילה, אין הורא עלילה. מה זה, לפני חמש דקות ישבת פה כמו סמרטוט, לא יכולת לזוז. מה עכשיו אתה הקמת? הוא אומר, הלאה, עומדים לסגור שערי שמיים. מה, אתה יודע איזה סכנה זה עכשיו? כולם באים. אז הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, יאללה, אני מוחה לכם, אבל מה? תפתחו דף חדש. אז מכאן אומר הטור, אדם שמתענה בערב ראש השנה, זוכה שנמחלים לו שליש מעוונותיו. אבל, אמנם המגן אברהם כותב שהתענית הזאת לא צריכה קבלה ביום שלפניה. למה? הוא אומר המגן אברהם, כולם היו מתענים בערב ראש השנה, אפילו נערים שנעשו בר מצווה היו מתענים, עד כדי כך. זה היה נפוץ. אז זה נהיה כמו תענית ציבור. אבל היום זה לא ככה. היום אדם שרוצה להתענות בערב ראש השנה, צריך לקבל את התענית במנחה שלפניו. בתוך הסידור יש סדר קבלת תענית, צריך לקבל את התענית במנחה שלפניו. כמובן רבותיי, כל אחד צריך לבדוק את עצמו. יש אנשים, כשהם בתענית, העצבים שלהם רופפים נורא והיום. כל דבר קטן מכעיס אותם, כל דבר מרגיז אותם, כל דבר מעלה להם את הפיוזים, הם מתנהגים. אז מה יצא לו? אולי באמת על ידי התענית מוחלים לו שליש מעוונותיו, אבל הוא עושה שני שליש חדשים. אז מה הוא עיל? יעשה שכרו בהפסדו. לכן אדם כזה, שלא יתענה. שיעשה תענית דיבור, לא תענית דיבור, שלא ידבר דברים בטילים.
או כתוב בפוסקים, אפילו אם אדם עושה תענית חצי יום, זה גם כן מועיל. זה לא כמו יום שלם, הוא לא יכול לומר ענינו בתפילה, אבל סוף סוף איסורים מחפרים עוונותיו של אדם. אדם מביא על עצמו איסורים על ידי התענית, זה מחפר לו את העוונות. אז לכן גם תענית של חצי יום יש בו מעלה, זה לא קשה. חצי יום, מה כל הזה? העיקר שבבוקר לא ישתה קפה, לא ישתה שום דבר, עד שהוא מתפלל, עד שהוא גומר, עד שעושה התרת נדרים, עד נהיה צהריים. זהו, חצות היום, הנה הוא התענה חצי יום, גם כן יש לזה מעלה. כל אחד יראה לפי האפשרויות שלו איך לעשות לגבי הדין הזה של ערב ראש השנה. אחר כך כותב הבן איש חי, ויש לזה מקור בזוהר, אומר, אם אדם זוכה להתפלל תפילת מנחה בערב ראש השנה בכוונה שלמה, יש כוח לתפילה הזאת להעלות את כל התפילות של השנה שהוא לא כיוון בהם. יש תפילות שהוא לא כיוון בהם פה ושם. כל אחד יודע בנפשו אם פה ושם הוא כיוון או פה ושם הוא לא כיוון, אבל זה כמו קטר. קטר הוא סוחב את כל הקרונות. קרונות, יש עכשיו, יש אנשים, אם תסתכל כמה קרונות יש להם בדרך מתחילת השנה עד היום, השם יעזור לעמו ישראל, כמה קרונות. עכשיו אם הוא מתפלל תפילת מנחה אחרונה של השנה בכוונה שלמה, יש כוח לתפילה הזאת לתקן ולהעלות את כל התפילות של השנה שהוא לא כיוון בהם במשך כל השנה. אבל תראו, השטן גם יודע את זה. מה הוא עושה? יש לו סידורים והכנות עד הרגע האחרון. יש לו בבית, תדליק את זה, תחבא את זה, תסדר פה, תכין כאן, תעשה. מגיע לבית הכנסת לתפילה, כבר כולם עומדים עמידה. אז אחד אומר לו, מהר, עכשיו התחילו, תתחיל. הוא מתפלל איתה, שומע את החזן מתחיל לחזרה, קדושה. הוא אומר, מהר, גומר את העמידה, אומר קדושה. אחרי שהוא גומר קדושה, בא השטן, דופק לו בגב. כיוונת? תפילה האחרונה של השנה, כיוונת? לא. אני הייתי פה, אל תדאג, סידרתי לך איזה, אל תדאג. לקח לו גם את התפילה האחרונה. לכן צריך לבוא בזמן, להתארגן מוקדם, לבוא בזמן, תפלל את תפילת המנחה בערב ראש השנה, בכוונה, כדי לתקן את התפילות של כל השנה כולה. ואחר כך בתפילת ערבית, זה התפילה הראשונה של השנה החדשה. צריך לשים לב רבותיי, להתפלל אותה בכוונה. מרן כותב בשולחן ערוך בסימן קוף, מרן כותב שאדם שלא התפלל תפילה מסוימת 30 יום צריך להכין אותה לפני שהוא מתפלל. צריך לקחת את הסידור, לעבור על התפילה כדי שהיא תהיה שגורה בפיו. הרמ"א כותב שכיוון שמתפללים מתוך סידור לא צריך לעשות את זה, אבל מרן לא סובר את זה. מרן סובר אפילו שמתפללים מתוך סידור צריך להסדיר תפילתו לפני שהוא מתפלל. אז לכן ייקח את הסידור לפני כן, יעבור על התפילה לדור ודור המליכו לאל, אחר כך התפילה, כל הברכה האמצעית צריך לחזור. הוא לא התפלל אותה כבר שנה שלמה, צריך לחזור עליה בלי שם ומלכות, לחזור על התפילה שהיא תהיה שגורה בפיו. כמובן גם להבין את המילים שאתה אומר. יש היום סידור כוונת הלב, מכירים את הסידור הזה? סידור נפלא. אבל תדעו לכם רבותיי, יש לו מעלות ויש לו חיסרון. למה? מה קורה? אנשים באמצע התפילה לומדים את התפילה. באמצע התפילה. אתה רואה אותו עומד, מתפלל 18 שעה. אתה אומר, אולי איזה מקובל אלהי, תראה מה זה, שעה לקח לו 18. אתה אומר לו, בא. כל כך אתה מכוון? אומר, לא, היה כתוב פירושים למעלה, למטה, וזה, קראתי את הפירוש הזה, ואת הפירוש הזה, ואת הפירוש הזה, הפירוש הזה. בקיצור, באמצע התפילה הוא לומד את התפילה. זה לא ככה. תלמד את זה לפני כן, בתפילה תרוץ. אתה צריך שזה כבר יהיה מוכר לך. לא תתחיל עכשיו באמצע התפילה ללמוד את התפילה. זה בעיה. אנשים, בגלל שיש סידור בידיים שלהם, תוך כדי התפילה הם לומדים את התפילה. צריך להכין את זה כבר לפני כן, לבוא מוכן, להתפלל, תפילת ערבית, התפילה הראשונה של השנה, תפלל אותה כמו שצריך. אחר כך יבוא הביתה, יעשה קידוש, ואחרי זה אוכלים את הסימנים שעושים בראש השנה. מתי אוכלים את הסימנים האלה? יש בזה מנהגים שונים. דעתו של מרן הרב עובדיה, שלא יעשו את הסימנים
בין הקידוש להמוציא. אם אתה עושה בין הקידוש להמוציא, אחר כך יהיה לך ספק על ברכה האחרונה של מה שאכלת, אם אתה צריך לברך או שברכת המזון פותרת לך אותה. לכן אומר הרב, מה הסדר הנכון? תעשה קידוש, תברך את הילדים, תעשה נטילת ידיים, המוציא, תאכל כזית או כבצה לחם, התחלת את הסעודה, עכשיו תביא את הסימנים, תאכל את הדברים שהם סימנים, גמרת הסימנים, תאכל את הסעודה, ואז אתה מברך בסוף ברכת המזון, לכל עלמה, ברכת המזון פותר לך הכל, כי אתה כבר בתוך הסעודה. זה לפי דעת הרב עובדיה, זה הדרך הנכונה. קידוש, נטילת ידיים, המוציא, יאכל כזית או כבצה לחם, יעשה את הסימנים, ואחר כך יאכל את הסעודה, ובסוף יברך ברכת המזון על הכל. זה לכול עלמה, פותר לו את כל הדברים. עכשיו, מיני העץ שאנחנו אוכלים אותם בסימנים, כמו למשל תמרים, רימונים, תפוח בדבש, צריך לברך בו פרי העץ, כי זה לא דבר שמלפטים בו את הפת, לא אוכלים את זה עם הלחם, ואומר, אז לברך על זה בורא פרי העץ. בורא פרי העץ אחד, מברך על התמרים, שהם קודמים לפי הסדר של, של הברכות, מברך על התמרים בורא פרי העץ, ופותר את כל מיני העץ שהוא אוכל. מה עם בורא פרי אדמה? אומר הרב עובדיה, לא יברך. למה? כולם תבשילים. הרוביה זה תבשיל. הקרתי תבשיל, אוכלים אותו בסעודה. הקרה מבושל. הכל תבשילים. תבשילים, לא מברכים עליהם בתוך הסעודה. לכן לא יברך עליהם בורא פרי אדמה. מי שרוצה לחוש ולברך בכל זאת בורא פרי אדמה, אז מה יעשה? יביא. מי אמר גזר? לא גזר. אם אתה רוצה לאכול גזר, כמו שהאשכנזים עושים, אוכלים גזר, שתגזור עלינו גזרות טובות. ואם לא מצא גזר, מביא מספריים. תגזור עלינו גזרות טובות. זה משהו אחר. אבל לא יכול לברך על גזר האדמה בתוך סעודה. זה סלט, אוכלים את זה. לא. יביא או... לא. או יביא מלון, או יביא אבטיח, או יביא בוטן. כן. אבל לא בננה. בננה, ספק העץ, ספק האדמה. נו, אז מה עשית? פתרת ספק עם ספק. זה חכם גדול הבן אדם הזה. פותר ספקות עם ספקות חדשים. מה היו לו חרבים? ראיתי סידור אחד, הרב נתן, אתה לא תאמין. כותב שמה, וכדי שיצא מהספק, יביא בננה או מלפפון, ויברך עליהם בורא פרי אדמה. מלפפון בתוך הסעודה, ויברך עליהם בורא פרי אדמה? מי ברך מלפפון בתוך בורא פרי אדמה? מה זה? זה לא נכון. לא בננה ולא מלפפון ולא אננס. כל אלה ספק עץ, ספק אדמה. תביא מלון, תביא אבטיח, תביא בוטן, תברך בורא פרי אדמה, תכוון לפתור אותם, תאכל את הסימנים האלה לסימנה טבע. אומר רבי שחי, הסימנה טבע הראשון שבתוך כל הסימנים שאנחנו עושים בראש השנה, הוא לא כתוב בסידור, הוא תורה שבעל פה. סימנה טבע הראשון, לא לבוא לידי כעס, זה הבעיה הכי גדולה. אם אתה כועס, הפסדת את הכל, גמרנו. מה אדם בא? כולו עצבים, כולו כעס, לוקח תפוח, יש לנו לשנה טובה מתוקה, פרצוף שלו כמו לימון ואוכל תפוח בדבש. מה אתה אוכל תפוח בדבש? תאכל לימוני, מה אתה אוכל תפוח בדבש? איזה צורה, תראה איך הפרצוף שלך נראה. מה אתה, לא לכעוס בראש השנה רבותיי, זה הדבר הכי מסוכן. ותדעו לכם שהבעל דבר יודע את זה טוב מאוד, והוא עושה כל מיני תככים להוציא את האדם מהכלים חס שלו. ממש עושה דברים שאתה בעצמך לא מבין. פתאום הילד סוחב את המפה, פתאום שופך את היין, פתאום מפיל את הצלחת, פתאום הרימונים מלכלכים בו את החולצה, פתאום... מה? אתה לא מבין מה שהולך. טוב, ונשברה צלחת. כפרה הרבה יותר לאחד, בוא, בא אשתו, כל הסט הלך לעזאזאת, תראה מה נהיה, זה שבת, זה לא עזו וזה. והוא מה, במקום להרגיע אותה, מה אומר? מה את מתעצבנת? תרגעי, שיצא לאחד אחד, מה את מתעצבנת? תסתום גם אתה, יאללה, שמחה וששון ליהודים, שלום ישראל. וואלה מה, אתה רואה נשברה צלחת, תגיד הכפרה עלייך. אני ביום ראשון נוסע לסין לקנות לך חדש.
שתי סטים חדשים אני אביא לך מסין, מצ'יינה, אני הולך להביא לך שתי סטים חדשים. מה זה צלחת נשברה, כפרה על הצלחת. עכשיו את עצמם שזה, צריך להיזהר מאוד רבותיי, חס ושלום, שלא יבוא לידי כעס. אומר הבן איש חי, זה הסימנה טובה לפני כל הסימנים. אחר כך את הזה, תמרים, תפוחים, רימונים, כל עדה ועדה יש להם את המנהגים שלהם, את הסיבולים שלהם. דבר אחד תזהרו רבותיי, ראש, ראש, הבשר ראש, תשימו לב מאיפה זה בא. לא לקחת סתם בשר ראש מכל מיני אטליזים, שואל אותו מאיפה זה, אומר את זה, אל תדאג, חלק, חלק. אני אומר לכם, יש דבר פלא בראש השנה. יש כל כך הרבה ראשי כבש, הבשר של הכבש היה צריך להיות יותר זול מעוף, ואין, אתה לא מוצא. אז מאיפה באו כל הראשים האלה? הראש הזה היה לו גוף פעם, איפה הגוף שלו? זה משהו לא מובן. ומה תגיד? היו לו שני ראשים, זה גם טרף, כל יותר כן נטול דמה. איך באו כל כך הרבה ראשים בלי גוף? איפה הגוף שלהם? אז היה צריך להיות הכבש, אתה יודע איזה מחיר זול היה צריך להיות עם כל כך הרבה ראשים? מאיפה זה בא הדבר הזה? אחרי תשימו לב, מאידך גיסא, יש בדצים כאלו, מה הם עושים? עושים לך מגשית עם בשר ראש, אבל שמים לך עליו מדבקה שאתה לא רואה מה יש שם למטה. מדבקה עם אלו של אברהם אבינו, איל כזה יפה עם הקרניים ככה, צהובות, אומר לה, איזו תמונה יפה, מה יש למטה? זה בבית. אתה פותח בבית, עתיכת עצם, אתה רואה עם כמה שיניים, זה בשר ראש, 50 שקל, על מה? זה בכלל אין לו רצון של הראש. זה צריך להגיד עליו, יהיה רצון מפניך, השם אלוקינו ולאבותינו, שלא יהיה לנו כאבי שיניים. זה יהיה רצון שלו. זה בכלל שיניים, זה לא ראש. מה אתה קונה דבר כזה? תעזוב. תיקח ראש של דג. ראש של דג לא צריך גם לאכול אותו. תגיד או תרים, תגיד. שנהיה לראש ולא לזנב. שים אותו במקפיא. מחר בלילה תוציא אותו מהדורה שנייה, תביא אותו עוד הפעם, יראש לו לזנב, תזרוק אותו שם ישראל, ולא מצאת, תתפוס את הראש של עצמך. שנהיה לראש ולא לזנב, זהו, נגמר הסיפור. ואל תביא על השולחן, אומר רבי נשחי, תיזהר, לא להביא ראש של עז. עז, אומר, זה רומז לפי הזוהר, לדינה קשיה. אוי ואבוי, אם אתה מביא דבר כזה על השולחן, בליל הסדר. אומר, אין, לא מצאתי. לא מצאת, אל תביא. אל תביא. בכלל גם הריח שלו, אתם בישלתם פעם עז? ראיתם איזה ריח שלו עז? הריח שלו כמו ריח של דיר של פרות, זה לא יעזור לך כלום, תשטוף אותו, תרחץ אותו, תמלח אותו, תעשה לו מה שאתה רוצה. הריח שלו לא יוצא ממנו, זה משהו, השם ישמור. ואלו דבית דבר כזה על השולחן בליל הסדר, כולם יפרחו בשמה. ובכלל הבן ישחי אומר, זה לא טוב להביא, של עז, לא להביא בכלל. תיקח ראש של פרה, של עגל, של כבש, זה בסדר. מסעת, חלק, טוב, כך. לא, לחיים טובים ושלום. אז זה לגבי הסימנים שאוכלים. תשימו לב רבותיי, כל אחד יאמר את הרצון שהוא רגיל לומר. על זה אחרי זה עושים סעודה, צריכים בתוך הסעודה ללמוד 4 פרקים של מסכת ראש השנה. זה קל, זה לא קשה, להבין את הפשט של המילים. לא צריך עכשיו ללמוד עם פלפולים וקושיות ותירוצים, פשט המילים, מה שאתה אומר במשניות, ואחר כך בברכת המזון, רבותיי תשימו לב, לומר ברכת המזון אם יעלה ויבוא. לדעתו של מרן השולחן ערוך, מי שלא אמר יעלה ויבוא בכל יום טוב, מחזירים אותו. זה לא משנה. פסח, שבועות, סוכות, ראש השנה, לא אמר יעלה ויבוא, מחזירים אותו. אנחנו לא פוסקים ככה. אנחנו פוסקים להלכה, ספק ברכות להקל. ולכן אנחנו לא חוזרים על יעלה ויבוא ביום טוב, רק בלילה הראשון של סוכות, ובלילה הראשון של פסח. לא יותר מזה. אבל זה נגד מרן. עכשיו אתה מתחיל שנה חדשה, ברכת המזון. ואתה רוצה שזה יהיה נגד מרן? מי רוצה דבר כזה? לכן תשימו לב, לומר יעלה ויבוא בברכת המזון, שהיא תהיה עלי בדקול עלמה, שלא יהיה עליה ספקות וחששות, ואחר כך, אם הוא עוד יכול להחזיק מעמד, ילמד, אם לא, ילך לישון. הרבה אנשים מתפללים בראש השנה, בנץ החמה. למה? קודם כל, כתוב בירושלמי, שאדם לא ישן בראש השנה. למה? אומר, מי שישן בראש השנה, חס ושלום, מזלו ישן. כך אומר הירושלמי. אז אנשים חוששים לזה. דבר שני,
כשאתה מתפלל בנץ, יש לך את כל המעלות של תפילה בנץ החמה, יש לזה הרבה מעלות, הגמרא אומרת. אחר כך אתה גם מרוויח שאתה מקיים את המצווה של תקיעת שופר, זריזים, מקדימים למצוות. כמה? אי אפשר יותר מהר מזה לתקוע בשופר. זה הכי מוקדם שאפשר. אז קיימת גם, זריזים מקדימים למצוות. וגם התעוררת מוקדם, לא ישנת ביום. גם הרווחת מעלות של תפילה בנץ, וגם יש לך זמן מאחרי התפילה. עד שאתה הולך הביתה, אתה יכול לגמור ספר התהילים. יש לך זמן, יש הרבה זמן, אפשר לגמור ספר התהילים. בתקיעת שופר צריכים לכוון לקיים מצוות עשה מן התורה, לשמוע כל שופר בראש השנה. התוקע צריך להיות בקי בתקיעת שופר. יש מקומות, יש להם תוקע בשופר, וואה, איזה תקיעת שופר. אם הוא יתקע פה, התקרה תעוף. לא יחזיק. איזה תקיעת שופר. כל החנונות רועדים. אבל אתה אחר כך שואל אותו, תגיד לי, כמה אתה עושה אורך התקיעה בתשרת? כמה תרומיתין? כמה אתה עושה את השברים? כמה תרומיתין? אתה עושה בשתי נשימות, בנשימה אחת? אומרת, בוא, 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 אל תבלבל את המוח. טופיטין, פופיטין, אני לא יודע מה זה הדברים האלה, אני לא יודע מה, מה אתה שואל אותי? אני תוקע בשופר, זהו. הוא יודע להוציא קולות, אבל הוא לא יודע הלכות. מרן כותב בשולחן ערוך, יש מקרים שאם הוא מאריך במקום מסוים ומקצר במקום אחר, לא יצא לא לשיטת הרשב"א ולא לשיטת הרמב"ם. הוא לא יצא איתו חבר בכלל של תקיעת שופר. ואנשים לא מבינים. אם אתה שואל אותו, איך היה התוקע שלכם? הוא אומר, רוח כבוד הרב, חבל שלא הייתה איתנו. איזה תקיעות שופר, מה זה? הגיע עד כיסא הכבוד. נכון? עד ולא עד בכלל. זה תקע באמצע הדרך. זה לא תקיע שופר. צריך שיהיה בקי בהלכה. חוץ מזה, צריך שיהיה ירא שמיים. אין קטגור, נעשה סנגור. צריך שיהיה ירא שמיים. לכן צריך שיבחרו תוקע בשופר, ירא שמיים, בקי בהלכה. שיודע איך לעשות את התקיעות, כמה האורך שלהם, מתי לעשות את ההפסקות בנשימה אחת, מתי בשתי נשימות, שיהיה התקיעה כמו שצריך לפי ההלכה, זה מאוד חשוב בעניין של התוקע, שגם יהיה לו יראת שמיים וגם שיהיה בקיא בהלכה לדעת איך עושים את תקיעות השופר כמו שצריך על פי ההלכה. ואחר כך מסיימים את התפילה, אומר רבנו הארי, מי שמאוד קשה לו ולא יכול להחזיק מעמד בלי לישון בראש השנה, בפרט שהוא קם מוקדם בבוקר כבר בנץ, אומר אחרי חצות היום יותר קל, יכול לישון אחרי חצות היום, יכול לישון קצת, אבל מה? לא יבטל את כל היום שלו בשינה, חבל, זה יום ראש השנה, זה יום הדין. כמה שאדם יכול לנצל, רבותיי, את היום הקדוש הזה של ראש השנה, אם זה לאמירת תהילים, אם זה ללימוד תורה, אם זה לשיעורי תורה, אנחנו צריכים בראש השנה להרבות זכויות, כמה שאדם יכול להרבות זכויות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. צריכים לדעת שהמתנה הזאת שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, תשובה, מצוות תשובה, זה מתנה נפלאה שאין כמוה. איך אפשר? אדם חטא, יבוא אדם, צילמו אותו, עבר ברמזור אדום בצומת. טוב, הוא בא לפני השופט, הוא אומר לו, אדוני השופט, אני מתחרט על מה שעשיתי, מקבל עליי על העתיד שאני לא אעשה יותר, אני מתוודה לפניך שבאמת הייתי לא בסדר, עכשיו אני רוצה, תמחק לי את זה, אני רוצה, תמחול לי. מה אני מחול לך? אתה מודה שעברת באדום, אתה מצולם שעברת באדום, מה אתה מדבר? תשלם את הקנס. הוא אומר, למה? הרמב״ם כותב ארבעה שלבים בתשובה, עזיבת החטא, חרטה על העבר, קבלה על העתיד ובידוי. אני עשיתי את זה, מה אתה עוד רוצה? הוא אומר, עוד מילה אחת, ביזיון בית המשפט. מה אתה בבית הבא? תשלם את הקנס. יש דבר כזה שימחלו לו? אין, מה זה, מה פתאום, תשלם. אין, עברת, תשלם. יפה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אם אתה באמת מקיים את הארבעה שלבים של התשובה, עזיבת החטא, עוזב את העוון, חרטה על העבר, מתחרט על מה שעשית, מקבל עליך קבלה על העתיד לא לעשות את זה עוד פעם, ומתוודה לפני הקדוש ברוך הוא, מוחלים לך. ולא רק זה, אלא אם אתה עשית תשובה מהאהבה,
מה זה תשובה מאהבה? יש תשובה שאדם עושה מיראה, מפחד. למה? אומר, אתה יודע, על העוון הזה שאתה עשית, ישרפו אותך בתנור 7, ואחר כך בתנור 8, שתהיה אבק דק דק, לא סתם. וגם, יתלו אותך הפוך, כמו תרנגולת הפוכה. ועשו לך כך, אומר, מה, כל זה, על העוון הזה? אומר, כן, לא, לא, חס שלום, לא, לא. אני מפחד, אני לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. מרוב הפחד הוא עושה תשובה. זה התשובה שאמרנו. אבל אם אדם עושה תשובה מאהבה, מה זה תשובה מאהבה? הוא אומר, זהו, הבעון יש לקבל, בסדר, ספרו את עשו אותו, אני מאמין בזה, אבל לא זה הבעיה שלי. אני עכשיו חושב, איך הכעסתי את הקדוש ברוך הוא? איך, איזה חוצפה זה להכעיס את מי שברא אותך? איך אפשר לגרום כזה צער לקדוש ברוך הוא? זה מה שעשיתי. הכאב הגדול שלי זה הצער שעשיתי להשם, זהו. על זה אני עושה תשובה. אומר הקדוש ברוך הוא, עשית תשובה מאהבה? מרוב אהבת הקדוש ברוך הוא אתה עושה תשובה? לא רק שמוחלים לך, הופכים לך את הזדונות לזכויות. אתה מבין? השופט מוציא אותך עם בונוס, נותן לך מתנה. אומר, מה זה? מה, עבדת ברמזר אדום וגם קיבלת צ'ק לבית? אומר, כן. אמרתי לשופט שאני אוהב אותך, אדוני השופט, אתה כל כך אהוב עליי. אתה לא יודע כמה אני מעריך אותך וכמה אני, יש לי כאב לב שגרמתי לכבודו צער. מה השופט יגיד לו? שיהיה לך עוד כאב לב, אבל תשלם את הקנס. מה כאב לב, לא כאב לב? מה אתה מבית המוע? לא ככה? הקדוש ברוך הוא לא אומר ככה. הקדוש ברוך הוא רחום וחנון. הוא אומר, אני לא רוצה להעניש, אני רוצה לתת לכם פרסים, רוצה לתת לכם דברים טובים, אבל תעשו לכבוד עצמכם, שיהיה לכם טוב. זה הרגע הרצון של השם. ממילא, אם אדם זוכה לעשות תשובה מאהבה, הזדונות נהפכים לו לזכויות. לפי זה הסבירו את הפסוק. ביום ההוא יבוקש את עוון יהודה בעינינו, את עוון ישראל בעינינו, ואת חטות יהודה ולא תמצאנה. ככה אומר הנביא. שואלים המפרשים, מי ילך לחפש את עוון ישראל ואת חטות יהודה? אנשים אלה מה לעשות, לחפש עוונות? מי הולך לחפש עוונות? מחפשים מצוות, מחפשים מעשים טובים, לא מחפשים עוונות. אומר, לא. יגיעו למדרגה כזאת שעשו תשובה מאהבת השם, כל כך הכאב להם, איך הכעסנו את הקדוש ברוך הוא? איך עשינו לו צער? איך? זה היה כאב לב. אז מה יקרה? הזדונות נהפכות לזכויות. אז ביום ההוא יבוקש את עוון ישראל, יש לך עוד איזה כמה עוונות, אתה יכול להביא את חטות יהודה, יש לך, אתה יכול להביא כמה, מה אתה רוצה לעשות ביום? אומר, הכל נהפך לזכויות, תביא כמה שיש לך, נכניס אותם בקופה, זה הכל נהיה זכויות, לכן יחפשו את העוונות ואת החטאים. למה? רוצים לראות כמה להרבות יותר זכויות לעם ישראל. תראו רבותיי, רק אדם צריך להתבונן, לחשוב קצת, לראות. איך עשיתי כזה צער לקדוש ברוך הוא עם העוונות? מה זה עוונות? כל העוונות זה הכל התעיה של היצר הרע. זה הכל בלבול לדעת. זה רק בלבול לדעת. שאדם מתבונן זה רק בלבול לדעת. לא סתם אומרים חז"ל, אין אדם חוטא, אלא אם כן נכנס בו רוח שטות. השטן נכנס בו רוח שטות באותו רגע, מבלבל אותו וגורם לו לחטוא. אבל כשאדם יחשוב, מה אתה הולך לחטוא לקדוש ברוך הוא? למי שברא אותך, למי שזן אותך, מפרנס אותך, מחיה אותך, נותן לך בריאות, נותן לך פרנסה, נותן לך בית, נותן לך הכל, אתה הולך לעשות נגדו? אפשר דבר כזה? איך אפשר? כשאדם זוכה לעשות תשובה מאהבה, נהפכים לו כל הזדונות לזכויות. אז זה אנחנו צריכים בעזרת השם להכין את עצמנו לקראת ראש השנה, שנבוא בעזרת השם מוכנים עם תשובה שלמה, והקדוש ברוך הוא יהפוך לנו את הזדונות לזכויות. נזכה כולנו בעזרת השם להיכתב ולהיחתם בספר החיים והשלום לשנה טובה ומבורכת. אתם וכל בני ביתכם וכל הנביאים אליכם זכו לשנה טובה מבורכת, ברכה והצלחה ובריאות ושפע לכל עמו ישראל, וכן יהי רצון ונאמר אמן.